אני זוכר שהיה איזה אחד, אני חושב, מהצבא, מחיל האוויר, התקשר אליי יום אחד, הוא אומר לי, הרב, יש לי שאלה אליך, אני רוצה שתגיד לי, זה השם שלי ככה וככה, בן ככה וככה, מה אתה רואה בשמיים מהשם שלי? אמרתי לו, כבודו, אני רואה שאתה צריך קודם כל לנחות לכדור הארץ, ואחרי זה נעלה לשמיים. אנשים רוצים לראות מה רואים בשמיים, עוצמים את העיניים, חפשים בשמיים דברים. הלו, אנחנו לא בשמיים, אנחנו בכדור הארץ. בכדור הארץ, פה התורה הקדושה אומרת, אתה משחית זרע לבטלה, אתה עושה פירוד בין הקדוש ברוך הוא לבין השכינה, בין הבעל לבין אשתו, זה העונש שלך, זה העונש שלך, מידה כנגד מידה. מפרידים את הזיווג שלך, ואז בן אדם הוא חצי נשמה, הוא מת. לא משנה כמה כסף יש לו, כמה בתים יש לו, הוא מגיע לגיל מסוים, אין לו ילדים, אין לו כלום, הוא מת, אין לו שמחת חיים, אין לו שום דבר. שרוי בלי אישה, בלי שמחה, בלי תורה, בלי חומה, כלום. אבל יש לו מלא כסף, נו, אז מה, הוא מת. הוא יונק מהטומאה, כל מה שהוא מקבל השפע זה מהטומאה. אז לפני השמיים אמרתי לו, תרד לכדור הארץ, תתחיל לשמור את התורה ולקיים את התורה הקדושה. זה יותר חשוב לפני שנראה בשמיים מה קורה. תתחיל לקיים שמירת ברית קודש, תתחילי לשמור על הצניעות, לא להחתיק גברים, וזה יזרז אותך קודם כל בשביל מה? בשביל למצוא את הזיווג. אבל מה צריך לעשות? תיקון הברית, תיקון החטאים, מי שיחטא את הגברים. הסתכלו ביוטיוב, תחפשו איך מתקנים את הברית, וזה יזרז לכם את הזיווג.